בטוחים בדרכים, כתבה ריקי זקן. ילדים בטוחים, נזהרים בדרכים, צועדים בשמחה, רק על מדרכה. ילדים חכמים, צועדים בבטחה. הכביש סואן, הכביש מסוכן, לנהג קשה לראות ילד קטן. יש חוקים השומרים כל אחד מוגן. ילדים נבונים מבינים, בכביש יש סימנים, מזהים את הצבעים. יש תמרור ויש רמזור, אדום עצור, ירוק עבור. כאן מותר ושם אסור, כל תמרור אומר ברור. הדרך בטוחה על המדרכה. ואם צריך לחצות, אין בעיה, חוצים רק במעבר חצייה. על הכביש מסומן, שחור לבן. יד ביד, שמאל ימין, ימין ושמאל, חוצים בזריזות, וזה הכל. ילדים בטוחים, נזהרים בדרכים. מחזיר אור, כתבה ריקי זקן. בשביל האופניים הדליקו את פנסי הרחוב, השמש שקעה, ירד הערב הטוב. צנח לו ערב משמיים, הביא עלתה על שביל האופניים. ובחושך הדברים פחות ברורים, בחושך נראים הדברים אחרים. בחושך יש להיזהר שבעתיים, כאשר רוכבים על אופניים. מחזיר אור בחושך יעזור. מחזיר אור על ידיים, מחזיר אור על בגד בשוליים, מחזיר אור על הכובע בקצה, מחזיר אור בחושך נוצץ. מחזיר אור בחושך יעזור. מחזיר אור זוהר, עוזר בחושך להיזהר. חגורת בטיחות.
כתבה ריקי זקן. חגורת בטיחות, זה חשוב לו ולה. חוגרים, בהתחלה, לפני כל נסיעה חשובה. חוגרים, באהבה. נוסעים לאט ובזהירות, רק עם חגורת בטיחות. לא חגרת, לא נסעת. חוגרים מלפנים, חוגרים מאחור, אף אחד לא שוכח לחגור. אנחנו זהירים, בודקים שוב ועוד פעם, לפני שנוסעים, שכולם חגורים. נסיעה בטוחה מתחילה עם חגורת בטיחות, חוגרים עם חיוך. לא חגרת, לא נסעת. חוגרים מלפנים, חוגרים מאחור, אף אחד לא שוכח לחגור. תמרורים אומרים, כתבה ריקי זקן. תמרורים בדרכים איתנו מדברים, תמרורים מספרים. שפת הדרך בלי מילה ובלי קול, מספרת הכל. כל תמרור הוא סימן, לשם או לכאן. תמרור אומר להיכן, ובעוד כמה זמן. כל תמרור בדרך מספר, כל תמרור בדרך הוא חבר. כל תמרור אומר. מה אסור ומה מותר, אם יש שביל או אין מעבר. כל תמרור אומר, האם זה הזמן להיזהר? קצת יותר. כל תמרור עוזר להבין את הדרך טוב יותר. האם הזמן לעצור? האם הזמן לעבור? שפת הדרך אומרת, בלי מילה ובלי קול, שפת הדרך מספרת הכל. שוטר תנועה, כתבה ריקי זקן. בא השוטר, בא לו מהר השוטר ועוזר. עם רמזור אחד בצומת התקלקל ולא עובד. אחד לא בטוח, מתי עוצרים, מתי עוברים, וכולם ממהרים. זה מסוכן.
בא השוטר, בא לו מהר, השוטר, ועוזר. יש לו כובע של שוטר, ומדים של שוטר, בלי מילים, הוא מדבר. עם השרוקית של שוטר, את התנועה, הוא עוצר. בלי מילים, בלי דיבורים, מכוון את התנועה, עם סימני ידיים של שוטרים. עם רמזור אחד בצומת, התקלקל ולא עובד יותר. בא, השוטר. בא לו מהר השוטר, ועוזר. ילד, לא שוכחים, כתבה ריקי זקן. אבא, אמא, צאו לאט. אל תשכחו, אני יושב מאחור. אתם חייבים עליי לשמור. הכביש מסוכן. אסור להיות חולמן, חייבים להביט ימינה ושמאלה כל הזמן. להקשיב לתנועה, להקשיב לליבי הקטן. הפועם במושב האחורי ובמכונית ליד יושב ילד כמותי. אבא, אמא, אל תשכחו אותי. אנחנו משפחה בטוחה. אנחנו משפחה שמחה. אבא, אמא, סעו לאט. אל תשכחו, אני יושב מאחור. אתם חייבים עליי לשמור. תודה, אנחנו משפחה גדולה, כתבה ריקי זקן. תודה, כי יחד אנחנו משפחה אחת גדולה ומחבקת שאת כולנו מקרבת. יד ביד במעגל שיגדל ויגדל. תודה, כי קרבנו לבבות ברגעים של שמחה וברגעים של פחות. תודה, אח יקר. תודה לך, אחות. תודה עם לב לכל מי שאוהב. אהבה חוזרת אליך וממך. אהבה עם צחוק עולה על חץ, נוסעת רחוק. עליה לחץ גם אתה, כי אין כמו להמריא איתה. ואל תשכח לחזור ולספר איך הוספת עוד חבר.